בצורה מהותית מהעברית המודרנית. מדובר לא רק באוצר מילים שונה ובמילים שיש להן משמעות שונה, כמו למשל המילה צמא, כן? כולנו יודעים מה זה צמא, נכון? כן, אבל אתם יודעים מה המשמעות בעברית מקראית, כן? לא. צעיף. צעיף. כן. שיהיה צעיף. צמא. אבל יש עוד המון מילים כאלה, אבל זה ההבדל הקטן יחסית, מפני שההבדל הגדול הוא בתחביר. הרי לנו בעברית בעברית המודרנית יש 3 זמנים בלבד, נכון? ובעברית המקראית יש לפחות 5 זמנים, אם לא 6 זמנים, ויש כמובן גם מודוסים שונים, שאין לנו אותם בכלל בעברית מודרנית. אני מדבר על שבהחלט אפשר למצוא שם מודוסים של אופטטיבוס ושל קוניוקטיבוס, זאת אומרת, מי שקצת מתמצא בה. כלומר, דרכים שונות, אני אגיד את זה בצורה של קולנוע. כלומר, זה משהו שקרוב מאוד למה שאנחנו קוראים לו עבר מתמשך. זו דרך לתאר בזמן אמת מהלכים בזמנים שונים, או בעבר או בעתיד. שהעברית המודרנית נאלצת לעשות כל מיני גירודים כאלה כדי להגיע אליהם. וכמובן כל אותו והיפוך והרבה דברים אחרים שאין לנו אותם. שפות אחרות, הרבה פעמים נדמה לנו שאנחנו מבינים, אבל אנחנו לא באמת מבינים את הטקסטים האלה. ואפרופו הנחש והתנ"ך שהזכרנו מקודם, אז כמובן שכחתי לציין את משה שהטיל את המטה, ורק את אותו נחש שקוראים לו נדמה לי נחושתן, נכון? כן. נחש הנחושת בדיוק. כן, אבל אני תוהה אם זה, כן, סמל חיל הרפואה, אני תוהה אם זה נחש הנחושת או של אסקלפיוס, אני לא יודע. של אסקלפיוס, נכון? כן. הנחש היה תלוי על משהו והסתכלו עליו והסתכלו עליו, כן. ואז, אבל את אותו נחש גם שברו בתקופה יותר מאוחרת, ניפצו. נדמה לי שמי שניפץ אותו היה יאשיהו, המלך יאשיהו. יאשיהו או המלך? המלך יאשיהו לדעתי. כן, בקיצור, המלך שניפץ את כל מה שהוא קרא לו עבודת אלילים בבית המקדש, אז בין השאר גם את הנחש הזה, מפני שהוא הפך להיות ממש מושא להערצה בתקופה מאוחרת יותר. כנראה מתוך כך אפשר להבין את זה, את הסיפור הזה. אני רוצה לקחת עכשיו את כל הסיפור הזה למשהו, לפן קצת יותר אישי. כל העיסוק שלי, אני מתעסק הרבה, זאת אומרת, העיסוק המרכזי שלי בעשייה התרגומית שלי ובעשייה של ההוראה, זה בתחום של הלימודים הקלאסיים, כלומר בעולם הגרקו-רומי. אבל זה לא נשאר שם. בעשייה האישית שלי אני בהחלט משתמש בעולמות האלה כמו בטרמפולינה ליצירה האישית שלי. כי אני חושב שזה בסופו של דבר, זה לא חשוב באיזה עולם אתה משתמש, העיקר שהוא מגרה אותך מספיק כדי להמשיך ממנו הלאה למשהו משלך, למשהו מובחן משלך. אני רוצה לתת פה דוגמה. אני רוצה לתת פה דוגמה לשיר שקראתי מקודם, על אורפאוס ואורידיקה, לשיר שאני כתבתי בעקבות זה, לפני הרבה שנים. קוראים לשיר שער השאול בפעם השנייה, אורידיקה את אשר בליבה. הנחש לא היה מקיש אותי אם היית באמת רוצה, אבל אתה אינך אלא כמו שאמרו הנשים הטרקיות לפני שקראו אותך לגזרים.
זמר אחד. הרי במקום להפליא הרים ועצים, יכולת במילים רכות לפתות את הנחש מן הגן. וראה, בצל הכיסוס המטפס היינו מהלכים. אולי נעצרים ליד פרי תפוז שרק אין עץ. בערב היית מניח שכמיה על כתפיי לוחש, קריר, ניכנס לבית. ההזיות, אני עכשיו בין הצללים, בדיוק כמו שהייתי למעלה. ואתה, ראשך כרופ ומונח על קרקעית הנהר, ופיך הם אומרים, עדיין ממשיך לזמר. למי אורפאוס? למי הוא מזמר? ויש עוד הרבה, כמובן, דוגמאות אחרות להשפעות ישירות יותר והשפעות ישירות פחות מן העולם הזה. כמו שאני חושב שבדיוק כמו שז'וזף דדון עשה בעבודות שלו. זאת אומרת, יש שם איזשהו מוטיב מרכזי של היקסמות. אצלו איזושהי תערובת של היקסמות גם מן העולם הקלאסי, יחד עם קסמות מהספרות הצרפתית בכלל, והוא יוצר מזה, והתערובת הזאת שלו, כמו שאפשר לראות בנשל הנחש, או בתופעות השונות של הנחש, מז'אק רסין, מהשם של התערוכה, אני לא יודע מי נתן לה את השם הזה, את השם היפהפה הזה, לא יודע מי נתן לה את השם. האוצרת, וזה ציטוט מתוך רסין, כן, אני יודע. מתוך אנדרומכה, דרך אגב, זה השם שלי. אומרים כמו ביידיש. אנדרומכה הייתה כמובן אשתו של הקטור, כן. שם שפירושו, נורא מצחיק השם הזה, כי הפירוש של השם שלו, של השם שלה זה, הייתי אומר, מלחמת גברים. אנדרו זה הטיה של הנר, של גבר, ומחה זה קרב ביוונית, זה קרב גברים, אותו קרב, משהו כזה. אז אני חושב שיש איזושהי מקבילה בין התערוכה לפחות כפי שהיא משתקפת ביחס לשמות וביחס למה שנכתב שם בברושור של התערוכה, על המתח הזה שבין העולם הקלאסי לעולם הספרות הצרפתי אצל ז'וזף דדון, ואיך שזה בא לידי ביטוי בעבודות שלו. משהו מזה גם נמצא אצלי, אבל המתח אצלי הוא מתח בלי גורם מחבר. אצלי באיזשהו מקום זה היניקה היא ישירה. איכשהו, אולי זה יאכזב חלק מכם, אבל זאת האמת, ואני אין לי שום עניין לומר משהו שהוא לא אמת. איכשהו אני פחות הושפעתי ביצירה שלי מהתרבות העברית. אני לא רוצה להגיד תרבות יהודית, כי זה עוד משהו שירגיז חלק מכם. אני לא חושב שיש כל כך תרבות יהודית, אני חושב שיש דת יהודית. משהו... אלה דברים שונים. אתם יודעים, דת ותרבות בעיניי זה דברים בהחלט נפרדים, אני חושב. מה שעומד בבסיס תרבות בעיניי, תרבות בריאה, זה הספק. הספק זה בוא נגיד ככה, זה הדרייב, זה המניע העיקרי, זה המנוע העיקרי לכל התקדמות שהיא. ספק זה אנטי-סטגנציה, אנטי-עמידה במקום. דת מונעת מוודאות, וכשאתה חי בוודאות, אז אתה כבר יודע הכל, ואם אתה יודע הכל, אז אין מה ללמוד, ואם אין מה ללמוד, אז אנחנו שקועים בביצה עמוקה. אבל אין נקודות משיקות? בטח שיש נקודות משיקות. הנקודה המשיקה המרכזית היא שפה יש אדם ושם יש אדם, כן? מאוד שטחית. אני מסכים איתך שאפשר להבין אותה כשטחית,
אבל אני מוכן לנמק אותה ולפרט על מה אני מדבר. כשאני אומר את הדבר הזה, אני לא אומר שלא נוצרה בשפה העברית תרבות. בוודאי שיש תרבות עברית, תרבות של יצירה עברית, אבל שימו לב שמהתנ"ך ועד ימינו, כשאנחנו עוברים על השפע העצום של היצירה הכתובה, בוא נגיד ככה, מפני שכמעט ואי אפשר למצוא תרבות חומרית אומנותית. אני לא מתכוון ליהודייקה, כי יהודייקה זה לא אומנותי במקור. אני מתכוון לתרבות חומרית אומנותית. אין לנו כמעט דבר כזה, זה כמעט לא קיים. גם המסורת הליטורגית היא תמיד מסורת ליטורגית, כלומר מסורת ששייכת לדת ולבתי כנסייה, כלומר לבתי כנסת. אין לנו מסורת מוזיקלית עצמאית. היהדות לא השכילה להצליח כמו הנצרות לשלב בין מסורת ליטורגית לאיכות אומנותית בתחום הזה. לעומת זאת, היצירה הכתובה בהחלט הגיעה ברגעים מסוימים לשיאים, אם כי יחסיים מאוד. אין שום ספק שהשיא הגדול ביותר של התרבות העברית זה התנ"ך, זה ברור. אחת מהיצירות הגדולות ביותר, לא התנ"ך, אלא חלק מהכתבים בתנ"ך, מאחדים מהכתבים בעיניי הטובים ביותר שנכתבו אי פעם. אבל שימו לב מה קורה אחר כך, לדעיכה בעיניי לפחות של היצירה הזאת. ואני חושב, וזה נובע מעניין מאוד פשוט, אני חושב שיצירה עצמאית גבוהה נוצרת בשעה שיש לה דוברים עצמאיים. כלומר, בשעה שיצירה נוצרת בשפה, כשאתה יוצר בשפה אחת וחושב וחולם בשפה אחרת, יש פה בעיה. ואני חושב שרוב היצירה היהודית נוצרה בשפה אחת, בעברית, וכשהכותבים חשבו וחלמו וחיו את חייהם בשפה אחרת. יש פה בעייתיות בדבר הזה, וזו גם אחת הסיבות שהעברית עד המאה ה-19 די הייתה סטגנטיבית. כמובן שעברה שינויים, ברור, אנחנו רואים את ההבדלים הגדולים מאוד בין העברית המקראית, ואפילו בתוך העברית המקראית עצמה, בין שירת דבורה לספר דניאל, יש פער עצום בשפה. זה גם פער של 1000 שנים פחות או יותר בכתיבה, לבין מה שאנחנו מוצאים למשל מספר דניאל, המשך בספרות ימי הביניים, ספרות הרבנית, ועד הספרות במאה ה-19. ועם זאת, אני חושב שהעברית, זאת אומרת שהיצירה בעברית נוצרה סביב, ברובה לפחות, סביב הדת. למה אני מתכוון? גם כשנכתבו שירי חשק, שירי יין, דברים כאלה, נכתבו הרי לא מעט, היו שני מישורים, מישור של שירה דתית ומישור של שירי יין, חשק ואלה. מה? שיר השירים. כן, אבל נדבר על הספרות המאוחרת יותר, לא מדבר על הספרות המקראית. אנחנו מוצאים שתמיד זה מסתובב סביב הדת. אין יצירה חילונית מובהקת באמת. פה ושם אפשר למצוא, אבל זה לא קו מרכזי, זה לא קו בולט ביצירה העברית. אבל אני גם לא מדבר דרך אגב רק אני לא מדבר רק על ההבדל בין תרבות לדת ביהדות בלבד, אלא גם באסלאם, בנצרות, בבודהיזם ובכלל. אני לא חושב שיש דבר כזה שנקרא תרבות נוצרית. יש דת נוצרית בתרבויות שונות. ואין דבר כזה תרבות מוסלמית. יש דת מוסלמית בתרבויות שונות, ערביות שונות.
אבל מי שמכיר את העולם הערבי יודע שזה לא כמו שמצויר בכלי התקשורת הישראלי. תרבויות נגזרות מהדת. בוודאי שתרבויות נגזרות. קודם כל, הן לא... שחור לבן, זה לא נפרד. א', הן לא נגזרות מן הדת. אחד מזין את השני. בדיוק. מסכים איתך מהבחינה הזאת. הן מושפעות מן הדת, הן לא נגזרות מן הדת, מפני שדת, למשל במקרה של האסלאם, הדת אפשר בהחלט לומר שהיא נגזרת של התרבות, ולא התרבות הזה. אז אני לא מדבר כרגע על תופעה מקומית, אני מדבר בכלל על הדברים האלה. בואו, אתם יודעים מה, בואו ניקח את זה לאקטואליה ונפרוט את זה לפרוטות. באמת בצורה הכי פשוטה, נביא את זה לימינו. מה באמת מחבר בין מהגר, אני לא אוהב את המילה עולה, כי לא עולים פה, כולנו מהגרים, אנחנו ארץ הגירה, כמו כל מקום אחר. מה מחבר בין מהגר מאתיופיה לבין מהגר מברית המועצות לשעבר? באמת, מה מחבר? שום דבר. שום דבר. לא, יש דבר אחד שמחבר ביניהם. הדת. לא רק הדת, גם עבר לאומי. מה? לא רק הדת, גם עבר והיסטוריה לאומית. אני חושב שהעבר וההיסטוריה הלאומית של האתיופי נמצאות באתיופיה. נמצאים באתיופיה. ואני חושב שהעבר והסיפור, אתה צריך להבדיל בין עבר לאומי, בוא נגיד היסטורי, לבין עבר לאומי אידיאולוגי. אלה שני דברים נפרדים. אני חושב שהעבר הלאומי היהודי הוא אידיאולוגי לגמרי, מפני שהוריי כשהיגרו לכאן ממרוקו, הם היו... סליחה, הם היגרו? בוודאי, היגרו. לא, במובן מסוים הם אפילו ירדו. במובן מסוים. במובן מסוים. הדור של הוריי עלו, דור התייר היום משתמשים בביטוי היגרו. אני לא יודע, את יודעת, המילה הזאת, המילה לעלות, המושג הזה לעלות, המושג של עלייה וירידה הם מושגים אידיאולוגיים גמורים. הם מושגים שאומרים שמחוץ לישראל זה בירה עמיקתא וישראל היא איגרא רמא, ואני לא כל כך בטוח בזה, בעניין הזה. אני כן חושב שקרה משהו מחוץ לישראל, דבר או שניים. כל הארצות בעולם נמצאות בחוץ לארץ. כל הארצות נמצאות בחוץ לארץ. אז לא, אתם חייבים להבין, רבותיי, אני מאוד אוהב את הארץ הזאת. אני רק לא חושב שהיא יותר מוצלחת או פחות מוצלחת ממקומות אחרים. זה כל ההבדל. אני לא חושב שאנחנו איזה עם סגולה, אבל אני לא חושב שאנחנו עם נחות. אנחנו עם ככל העמים, זה הכל. לא... יש דברים טובים יותר, יש דברים טובים פחות. הדבר שהכי מפריע לי זה הפער העצום בין מה שלא מעט אנשים בארץ חושבים על עצמנו לבין המציאות. אתן לכם דוגמה. ב-1870 באנגליה כבר חפרו את הרכבות התחתיות. אנחנו בשנת 2016 עדיין משתקים חצי מירושלים במשך 11 שנים ל2.5 קילומטרים של רכבת עילית. או עכשיו את תל אביב, לכו תדעו לעוד כמה שנים ארוכות יימשך כל הסיפור הזה. אז אני לא יודע, רבותיי, צריך לדעת, צריך פרופורציות קצת, ואני חושב שחוץ לארץ זה מטאפורה לפרופורציה באיזשהו מקום, אם אנחנו לוקחים את זה במובן הזה. יש לי אהבה גדולה ליהדות, כמו שיש לי סקרנות גדולה מאוד כלפי דתות אחרות, אבל אני לא פריק גדול של דתות. יש דברים אחרים שמעניינים אותי הרבה יותר. אני לא מעדיף דת כזו או אחרת על פני השאר, אבל אני גם לא משלה את עצמי בדברים האלה. אני מאמין שאני הייתי רוצה לחשוב שכדאי יותר, או שלטובת הארץ הזאת, עדיף שהתרבות תיקח אותנו, תוביל אותנו, ולא הדת תוביל אותנו. זה כל מה שאני רוצה לומר, זה הכל. איך עושים את זה? בהשוואה לעמים ועממים אחרים שנכחדו מעט המעש.
אין בנו ייחוד. איך אתה מסביר? אני לא חושב שיש פה ייחוד, אני חושב שיש פה דבקות. אתה יודע, יש עמים שונים, או אתה יודע, גם להגיד עם ולהגיד אנחנו, זה משהו שהיום אני פחות ופחות נמנע, או יותר נכון, יותר ויותר נמנע מלהשתמש במושגים כאלה. כי ככל שהזמן עובר בחיים הפרטיים שלי, ואתם רובכם יותר מבוגרים ממני, אז אתם בוודאי יודעים את הדבר הזה, שהאנחנו הזה הוא דבר יפה מצד אחד, אבל זה רק חלק אחד במשוואה. הרי כולנו ביחד, אבל גם כולנו כל כך שונים זה מזה, ואני לא יכול לדבר בשם העם. אני יכול לדבר בשמו של שמעון בוזגלו, ומהבחינה הזאת אני יכול לומר שאני לא רואה פה משהו ייחודי, אני רואה פה משהו מעניין, אין שום ספק. משהו שגם יש לי בעיה אישית איתו. מפני והוא גם מקור הבעיה, כי אתם יודעים, מה שחיבר אותנו ומה שבגללו אנחנו מכונים דרך אגב בקוראן. המושג הזה, עם הספר, הוא מושג בקוראן. אנחנו עם הספר באמת, כי מה שחיבר אותנו זה הספר. שמתם לב מה קרה ברגע שמדינת ישראל הוקמה? הספר נזרק הצידה, ומה שהחליף את הספר זה החרב. הפכנו מעם הספר לעם החרב. ודווקא המדינה, או דווקא אותה התגלמות של חזון ציוני, דווקא היא בעיני אנשים מסוימים עלולה להיות החורבן של אותו עם שנקרא עם ספר. זה מעניין. אין לי תשובות, אני רק לא רואה ייחוד גדול בזה. אפשר לחשוב שזה ייחוד כמו שאתה חושב, כמו שרבים חושבים. זו דרכה של הקבוצה, מה שחיבר אותה זה הספר. עליה היא הייתה, אנשים מסוימים לפחות בה, היו מוכנים להרג. אנחנו לא שומעים בדרך כלל על כל אותם אנשים שסירבו להיהרג, מה שנקראים אצלנו אנוסים, או סתם אנשים שהחליטו לזוז הצידה למקומות אחרים. מה גם שההיסטוריה, סתם מבט אנתרופולוגי צלול, מוכיח לנו כשאנחנו מדברים על איחוד ועל שמירה של הספר, שזה קצת גם כן אידיאולוגיה. תסתכלו איך אני נראה, ותסתכלו איך כל אחד מכם נראה, ואילו היו פה קצת אתיופים, כי אני לא רואה פה, והיו פה קצת תימנים, כי אני לא רואה פה גם כן, אולי יש, לא יודע. אז תראו שיש פה מה שנקרא שאנחנו לא באנו מאותו מקום, אנחנו באנו מהמון מקומות. אני לא יודע, לכו תדעו, יכול להיות שאחד מהאבות הקדמונים שלי היה מוסלמי, כמעט בטוח, אין ספק בזה בכלל, כמעט אין לי ספק בזה, כמעט. או אם מאירופה אז נוצרי או משהו. כן, אבל אין ספק, בסופו של דבר מה שחיבר, מה שיצר קישור פה, זה הספר. ובמובן מסוים זה באמת הישג, אין מה לדבר. זה באמת הישג ייחודי, וזה דבר נפלא שספר מחבר בין קבוצות של אנשים, משהו שמאוד מזכיר לי בתרבות הסינית הקלאסית. אתם יודעים איך היו מבחני הקבלה למשרות ממשלתיות שם? לא כתב יפה, לא קליגרפיה, אף על פי שזה אף פעם לא הזיק לאף אחד. המבחן היה בהתמצאות בספרות הקלאסית הסינית. היית צריך להכיר את הקנון הסיני. פה היו המבחנים. לא שום דבר אחר. בקיאות בקנון הספרותי הסיני הייתה מבחינת המערכת הסינית מדד מספיק לכך שאתה עשוי להיות גם איש אדמיניסטרציה משובח. לא יודע כמה. אבל הנה עוד אחת מהתרבויות האלה ששרדו. זאת אומרת, התרבות הסינית באמת היא תרבות בת 5,000 שנים. היא קדומה כמו השומרים והאכדים. כן, אבל
היה לה קרקע משותפת, שפה משותפת. נכון. מה שלא היה לנו. מה שלא היה. זה ההבדל. נכון, אני מסכים איתך, אמרתי, יש הישג ויש איחוד. יש הישג ויש איחוד בכך שמה שמחבר קבוצת אנשים זה ספר, באמת. אין, בהחלט אין מה לדבר, רק חבל שהיום דברים אחרים מחברים בין קבוצות האנשים האלה, ודברים שהם יותר על החרב מאשר על הספר. אני אשמח לשוחח, אני אשמח לשאלות אם יש לך. אתה מתעלם, כן. דובר כאן קודם על עלייה וכן הלאה. כן. אתה מתעלם מהנושא, נגיד באלף הקודם, כן? פחות או יותר מילניום קודם, זהות תאום.